חבילות. כל אחת במשקל אחר וקנתה בול לכל חבילה. המחיר של בול נקבע לפי מחיר משקל החבילה. מחירי הבולים יוצרים סדרה חשבונית. הבול היקר ביותר גבוה פי 3 ממחירו של הבול הזול ביותר. על כל 4 הבולים היא שילמה 96 שקלים. אנחנו צריכים למצוא את המחיר של הבול הזול יותר, היקר ביותר ואת השתיים האמצעים. כלומר, צריך למצוא את כל עברי הסדרה במילים אחרות. אז קודם כל בואו נרשום את מה שאנחנו יודעים. אנחנו יודעים, יש לנו 4 איברים בסדרה. האיבר הרביעי, שזה האחרון, גבוה פי 3 מהאיבר הזול, שזה A1. יש לנו בעצם את A1, את A2, A3 ו-A4. A4 הוא בעצם שווה 3A1. בואו נרשום את זה. A4 שווה 3A1. עכשיו אנחנו, יש לנו נוסחה, נוסחת האיבר הכללי. AN שווה ל-A1 ועוד N מינוס 1 כפול D. אז A4, לפי הנוסחה הזאת, זה A1 ועוד N פחות 1 זה 4. ה-N הוא 4, אז זה 3. 4 פחות 1. עכשיו אני יודע ש-A4 זה 3A1. בואו נציב את זה. 3A1 שווה ל-A1 ועוד 3D. נעביר את כל המשתנים לצד אחד. אם אני מעביר את ה-A1 שמאלה, אז זה 3A1 פחות A1, משנה סימן, זה 2A1, מינוס 3D שווה 0. זאת נוסחה אחת. יש לנו שני נעלמים, אנחנו צריכים שתי משוואות. עכשיו יש לנו עוד נתון שלא השתמשנו בו. בינתיים השתמשנו רק בנתון שהמחיר, האיבר האחרון בסדרה, פי 3 מהאיבר הראשון. אבל יש לנו פה עוד נתון, שעל הכל היא שילמה 96 שקלים. זאת אומרת, יש לנו את הנוסחה של סכום סדרה חשבונית, SN שווה N חלקי 2, גם מופיע בדף נוסחאות. אנחנו יודעים שהסכום הוא 96 שקלים, ה-N הוא 4, 2A1, ועוד, N הוא עוד פעם 4, 4 פחות 1 זה 3. 4 חלקי 2 זה 2, אז אני אחלק את שתי אגפים ב-2. אני אצמצם את זה. 96 חלקי 2 זה 48, בוא נרשום את זה פה. 48 שווה, אם אני מחלק גם את אגף ימין ב-2, 4 חלקי 2 מצטמצם, נשאר 48 שווה 2A1 ועוד 3D. אז בוא נרשום את זה רגע רק יותר יפה. 2A1 ועוד 3D. שווה 48, ויש לי את הנוסחה הראשונה, המשוואה הראשונה.